יש לנו היום שלושה ימי הולדת. У нас есть сегодня три дня рождения. Фирдус, בבקשה. Фирдус, пожалуйста. אני אקרא לכולם, כי יש שלושה, כן, שויקטוריה כבר פה, ולובה, אחות לובה. Люба, сестра, пожалуйста. ואני אבקש מרואי קהילה שלנו להגיד ברכה עבורם. Благословить, пожалуйста. ואחים שלנו, טניה ודניה, ישרו את השיר. Наших братьев, сестер. והשלישי הוא לא אומר. טוב, אז מה, בעברית להמשיך? טוב, אין בעיה. אז בואו נברך כל אחד בנפרד. אבינו מלכנו, תודה לך אבא עבור אח שלנו היקר, פירדוס, תברך אותו, תן לו כל הברכות שהוא יתמלא פשוט ברוח הקודש שלך. בצורה חזקה, תעזור לו לשרת תמיד לכבודך בעולם הזה, תן לו בריאות חזקה, תברך משפחה שלו, ילדים, נכדה, שיהיה לו עוד נכדים. ואני גם מברך בשם ישוע המשיח אדוננו, אמן. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום. אמן. מזל טוב, אחות לובה. לא חשוב. אבינו מלכנו, תודה לך אבא עבור אחות שלנו היקרה לובה. תודה שהבאת אותה לארץ ונתן לה להיות כאן יחד איתנו, וטבל אותה באמונה דווקא כאן. תודה לך אבא שהיא קיבלה אותך מכל הלב, תעזור לה להתפלל. להתפלל עבור כל דבר שהיא רוצה לקבל ממך, ואני גם מתפלל ומבקש, תקיים כל הבקשות שלה. ואנחנו גם מתפללים עבור בן שלה, דימה, שהוא חוזר בתשובה, ותודה לך אבא שהוא היום יחד איתנו. ואני גם מתפלל ואני מבקש, תשנה חייו, תעזור לו להתקרב עוד יותר קרוב אליך אבא. תן לאחות שלנו בריאות חזקה ושהיא פשוט הצליחה בחיים, בשם ישוע המשיח, אמן. וגם אנחנו נתפלל עבור אחות ויקה. אבינו מלכנו, תודה לך אבא שנתת לנו בת ונתן לנו גם אחות בישוע המשיח. תודה לך אבא שאתה פשוט פועל בשטח המשפחה שלנו. תודה לך אבא עבור ויקה, תברך אותה. וגם אני מברך מכל ליבי את הבת שלי ובת שלך. תן לה בריאות חזקה, תן לה חברים טובים שיהיו תמיד סביבה, וגם שהיא יכולה להשפיע לעולם שסביבה. תעזור לה לשרת לך ולשרת בצבא ולהמשיך גם לימודים וכל הדברים שהיא מתכננת לעשות, שיצליחה. תברך משפחה שלה ואתה תהיה מבורך בשם ישוע המשיח אדוננו, אמן. ואיפה צוות? איפה צוות? Пусть
что